גם אני כמו כולם, אחרי החתונה, רציתי ירושלים, בני ברק, מרכז, והבנתי שתוך שנה-שנתיים אצטרך לזוז לאנשהו. מאז אני כאן, ואני לא מבין איך אפשר אחרת. יש לך פה כל מה שאדם חרדי צריך. יש לך פה מוסדות, חיידר, בית ספר, גנים, מעונות. ההשקעה פה היא מעבר לשעות הלימוד, בשעות הצהריים, שעות הערב, שבת. הקשר הוא קשר מיוחד, אני אומר את זה כאבא לילדים, כסבא לנכדים פה. הרבה פעמים אברכים לא גרים בכלל במקומות, בדירות שהם קונים. וזה מאוד מאוד מסבך את החיים, כי בפועל זה סוג של בן נחוסים. אז אדם יש לו את הדירה שהוא גר בסחירות, ואת הדירות שהוא מזכיר והוא צריך לטפל בהן. פה יש הזדמנות, יש אפשרות שאדם יקנה את הדירה שלו במחיר ממש לא גבוה. פה כל אחד בעצם מרגיש שיכול להתפתח בכיוון שהוא רוצה, בסגנון הלימוד שהוא רוצה. הם לא סוגרים את אנשים לעשות דווקא להתנהג באופן מאוד מסוים. ולכן אני חושב שאנשים מאוד מאוד נהנים פה מהאווירה התורנית מצד אחד, מצד שני האווירה שהם מרגישים בנוח. כמה קפה? כמה סיפור? יש גם נקודה נוספת שהפכה את המקום למאוד אטרקטיבי, זה הישיבה. הגנרטור הראשי של המקום, הייחודיות שיש כאן בקהילה, ממש המיילים בתוירו מאוד, בהתמדה גדולה, ברצינות גדולה, כן, אבל עם דיבוק חברים, כן, כל הקהילה ביחד. לא יאומן איך תוך תקופה קצרה הגיעו פה אברכים, צעירים, רעננים, יחד עם בחורים מטובי עולם הישיבות, באווירה של שטייגן אדיר, אווירה מיוחדת, הרוגע הנפשי, השלווה והכל בהרמוניה מיוחדת, יחד עם כל ראשי הישיבה בעבודת השם, פלא פלאות. כאן מצפון לנחל הולכים להיבנות 450 יחידות דיור בבנייה רוויה, 120 מתוכם יוצאים לשיווק באופן מיידי. בנוסף לכוללים שיש פה היום, אנחנו בקשר עם רשתות ארציות של כוללים כדי לפתוח פה סניפים חדשים. לנשים אנחנו מפתחים תחומי עבודה נוספים כמו חברות ביטוח, הייטק, עבודה מרחוק, כך שאנחנו מייצרים בעזרת השם מגוון גדול של אפשרויות תעסוקה. זה דירה לא משופצת. הרבה דירות ישנות, עם קצת קוסמטיקה ורענון, אתה מקבל דירה חלומית. ככה זה נראה דירה משופצת. זו דירה ששיפצתם. כמה עולה דירה כזאת כיום? הרבה פחות ממה שאתה חושב. כמה? מיליון? יותר קרוב לחצי. כולל שיפוט? כולל. יש כאן שילוב של שלווה, רוגע, סוג של מושב. מצד שני שאת כל השירותים שצריך בעיר, בנקים, קופות חולים, צרכנייה, כל השירותים העירוניים. לגור פה זה שילוב נדיר. תחשוב איך שאתה קם ונוסע עם ילדים לאגם, 5 דקות. יושב איתם בצהריים, חוזר הביתה, ואתה סדר ביס בכולל שוב. אתה גר כאן או שאתה בנופש? אני גר בנופש. בסוף,
אחרי מוסדות, אחרי תעסוקה, אחרי כוללים, אתה רוצה להגיע לדירה משלך, זה המקום.